ביום שישי הקרוב כל אירופה תעצור את נשימתה לקראת טורניר הסיום של רענבול לעונה הנוכחית. 4 קבוצות עומדות בפני אתגר עצום, ורק אחת תזכה להניף את הגביע המיוחד. על הנייר אפשר לסמן 2 פייבוריטיות ברורות לזכייה. מצד אחד יש לנו את מנצ'סטר יונייטד, שתלויה הרבה בחיבור של דותן שחורי לסגל הקבוצה. מדובר בשחקן יחסית חדש בסגל, והצירוף שלו לג'ורג' ויוסי, שמשחקים יחד כבר שנים, עשוי להיות מאוד מאוד מעניין. הרבה תשומת לב צריך גם לתת לאדי בדצניק. תלוי מאוד איך הוא ייכנס למשחק, והקבוצות היריבות יצטרכו להקדיש חשיבה רבה לפריצות המפתיעות שלו, בעיקר מימין. לגבי ג'ורג', ייתכן ושחקני היריבה ינסו להוציא אותו משלוותו. אם הוא יצליח להישאר רגוע, יכול להיות שהמבול של מלך השערים מהעונה עשוי להימשך גם הפעם. כמות השערים שמנצ'סטר יונייטד תספוג בטורניר תלויה הרבה מאוד בבלם עידן וולנד. יש שיאמרו הפול סקולס של רעננה. אם הוא ידע להביא את המינריות של הג'ינג'י גם כן, הוא יכול להפוך לחומה הבצורה של הטורניר הזה. בלם. הפייבוריטית השנייה היא ארסנל. הקפטן של התותחנים, ארז חן, כבש העונה 68 שערים. אפילו רובן ון פרסי מייחל לכמויות. יכולת המיקום שלו ברחבה תעשה הרבה צרות ליריבה. לגבי היכולת של אורי וחלר אין עוררין, אבל השאלה הגדולה היא באיזה כושר יגיע אורי. ידוע לנו שהוא משחק כבר המון זמן, וסימני שאלה גדולים מוכיחים אותו. אם הוא יצליח לשחזר את היכולת הרגילה שלו, ייתכן ונזכה לראות משולש קטלני בהתקפה עם אורן בקישור, וארז חן נכון. ומאחורי שלושתם, עם הרבה ביטחון, יש לנו את אלעד לוין, הבלם בן ה-28 עם המון ניסיון. כבר כמה שנים שהוא מחכה למעמד הזה, מעונתו הראשונה בבית הספר זיו, הוא יכול להיות האיש שיסכל יותר מכל אחד את התקפות היריבה, אגב שיש לו את השיתוף פעולה של יוסי שגיא. עם כל הכבוד אבל לשתי הפייבוריטיות, אסור לנו בשום פנים ואופן להספיד את האחרות. המשולש הקטני של ליברפול, הוא ללא ספק משולש ההתקפה המהיר והמחובר ביותר. כל הקבוצות, ניר חג'אג' יכול עם המהירות שלו לעשות דברים יפהפיים. ראינו אותו לא פעם מוצא את עצמו לבד ברחבת היריב. שאלת ההתקפה הגדולה בקבוצה היא האם אמיר קציר מסוגל להביא למעמד הזה את חוכמת המשחק ואת המסירות המדויקות שלו. אם כן, ניר חג'אג' יקבל מספר לא קטן של כדורי עומק. גם מהחמצות אין מה לדאוג, מכיוון שסטטיסטית, עמית מיטלמן הוא הריבאונדר שמנצל הכי הרבה את ההחמצות וההחטאות של חבריו לקבוצה, ולא יהיה זה מפליא אם נראה אותו כובש מכדור חוזר פעם, פעמיים, מי יודע, בעונה טובה, אולי יותר. מי שאמורים לתת את השקט בחלק האחורי הם שושני ואור חיים. אם ארז יגיע עם ביטחון למשחק, אין לי ספק בכלל שנראה הרבה מאוד ריבליסטים מופלים. דבר אחד שלא מקדישים לו מספיק תשומת לב זה העובדה שבין הקורות עומד השוער המנוסה ביותר בטורניר, אור חיים או חוליו סזר, אור חיים. וזהו יתרון עצום במקרה שקו ההגנה קורס. צ'לסי היא אולי לא הקבוצה המבריקה של הטורניר, גם לא בפרמייר ליג כרגע, וחסר לה השחקן שיעשה את הדריבל ואת ההבדל. הראל זוהר ויואב גרסי נעדרו מספר רב של משחקים העונה, והדבר עשוי לפגוע בהם. מצד שני יש לכך יתרונות. למשל ראינו בדקות המועטות שיואב כן שיחק העונה, שלהגנת היריב נורא קשה לצפות אותו. המון תלוי בקבוצה הזאת במעבר מההגנה להתקפה, כי הרי זו קבוצה עם אופי הגנתי, והכדורים שיעברו דרך הקפטן שניר פיין יעברו במרץ רב, אנחנו יודעים. ואם זה ידע לדייק ולקחת אותם ולהמשיך עם המסירה, עידו בזק לא מפספס בדרך כלל במצ'אפ מול ההגנה. מי שצריכים לעזור בהצטרפות להתקפה הם כמובן הראל ושלומי, ולדעתי רק בצורה הזאת ההתקפות של צ'לסי יקבלו את המחץ האחרון, אלא אם כן פתאום מצטרף אליהם טוב.
יחד עם זאת חשוב לזכור, גם כאשר הראל מצטרף לחלק הקדמי, האפשרויות בהתקפה מתרחבות של סוגיה ליצור את עצמה חשופה, והתקפות מתפוצות, נקודת חשיבה ונקודת